Погодите, по Пеллу на вечер с перепущенными ушами. Глупо. Да. עוד יום נגמר ולילה בא, אשתי דורשת אהבה, היא מצפה לסקס אדיר, אך יש לי אינטרנט מהיר. כן, יש לי אינטרנט מהיר, אני עייף, אני ארוס, לישון בלילה יום עמוס, אשתי רוצה בכל מחיר, אך יש לי אינטרנט מהיר. כן, יש לי אינטרנט מהיר. יש לי אשתי פתרון של אדיסון הגאון, לא אליי שום דבר אישי, זה המפסק הראשי. את האור ואני אצטרך לעבור מדומיינים ואתרים למעשים מגונים. אני בפורומים מוכר בכל נושא לכל דבר, בצ'אטים יש לי חברים, אז מה שהם בלתי נראים. אז מה שהם בלתי נראים. ובאתר היכרויות מסתובבות הרבה בנות, לא מסרבות להיפגש, ועל דיסקרטיות דגש. ועל דיסקרטיות דגש. יש לי אשתי פתרון של אדיסון הגאון, אין לו אליי שום דבר אישי, זה המפסק הראשי. היא תקפה את האור ואני אצטרך לעבור מדומיינים ואתרים למעשים מגונים. יש לי אשתי פתרון של אדיסון הגאון, אין לו אליי שום דבר אישי, זה המפסק הראשי. היא תקפה את האור ואני אצטרך לעבור מדומיינים ואתרים למעשים מגונים.